חג פורים שמח, שרון. שבועיים של חקיקה נותרו עד לסיום כנס החורף של המושב הראשון, וזו הזדמנות מצוינת לבחון כמה זמן עבדו חברי הכנסת בשבילנו, אם בכלל. במקום הראשון, יושב ראש הקואליציה, חבר הכנסת אופיר כץ מהליכוד, ששהה במשכן 872 שעות עם 64 הופעות בוועדות הכנסת. אחריו, חבר הכנסת שמחה רוטמן מהציונות הדתית, עם 779 שעות ו-58 הופעות בוועדות. במקום השלישי, חבר הכנסת אוהד טל, גם הוא מהציונות הדתית. במקום הרביעי, חבר הכנסת משה סעדה מהליכוד, 702 שעות במשכן. ובמקום החמישי והמכובד, חבר הכנסת יוסף טייב משס, עם 673 שעות. ומי הם חברי הכנסת שפחות ערכו לבוא למשכן? אז הנה, יושב ראש המחנה הממלכתי, בני גנץ, עם 237 שעות בסך הכל, שתי הופעות בוועדה. אחריו, חבר הכנסת דני דנון מהליכוד, עם 234 שעות ואפס הופעות בוועדות. ונחשו מי? יושב ראש האופוזיציה, יאיר לפיד, במקום ה-127, בדירוג הכללי, 170 שעות בלבד במשכן הכנסת, ואפס הופעות בוועדה. אחריו, יושב ראש ש"ס אריה דרעי, אולי אחרי שפחתה השפעתו כשר, פחות מרגיש מחויב למשכן הכנסת. ובמקום האחרון, חבר הכנסת ווליד טאהא מרע"מ, שטרח לבוא למשכן 66 שעות בלבד בכנס שלם, כאשר בחודש האחרון הוא לא נכח במשכן אף לו לשעה אחת. ואם תהיתם כמה ראש הממשלה בנימין נתניהו מול לפיד בסך הנוכחות, אז נתניהו במקום ה-63 עם 369 שעות. לפיד כאמור במקום ה-127 עם 170 שעות בלבד. זה ראש הממשלה עם כל העבודה מסביב, זה ראש האופוזיציה. חזרה אליך שרון, חג פורים שמח.